תודה לכם שבאתם לשמוע את הטרגדיה שלי ושל כל חבריי. היה קשה, ונקווה לעבור את זה. לומר לכם את האמת, עברתי תופת שלא חשבנו ולא ידענו שנגיע למצב הזה. והם השתוללו אצלנו בקיבוץ, אותי התחבקו, השפירו אותי על אופנוע, על הצד, וכל הזמן, וטסו איתי בשדות החרושים לכיוון חור וחזק. הם פוצצו את הגדר, שבנו גדר אלקטרונית מיוחדת, ב2.5 מיליארד דולר, והיא לא עזרה כלום. והמונים הסתערו על הבתים שלנו, איתו אנשים, חלק הם חטפו, כמון חטפו, לא היה הבדל אם יחטפו קשישים או צעירים, וזה היה מהלך מאוד מאוד כואב ומחורך. אחר כך הם הביאו אותנו לפתח של מערות, בדרך ששכבתי על האופנוע, שכבתי על הצד, רגליים פה והגוף פה, אז השבב בדרך מכות איתו אותי, אז הם לא שברו את הצלעות, אבל הכאיבו לאזור הזה מאוד, וזה הקשה לי מאוד על הנשימה. והוא היה חצוע ידיים רגליים, זה היה רחמנות לראות אותו. ישב הפרמד כל יום שעה, שעה וחצי, ריפא אותו. הביא אותו עכשיו למצב טוב יותר, הרבה יותר טוב. פתח סוג של אנטיביוטיקה. אחרי 4-5 ימים לא הייתה הטובה. החליף לו את האנטיביוטיקה, ואז העסק התחיל להסתדר.